היי, אנחנו במרכז האקדמי רופין ביום הפתוח. וואו, רופין. בוקר טוב רבותיי, שום רוחות, שום קשמים, שום שערות, שום סופות לא יפריעו, תעזבי את האינסטוש, כבר די, דיברנו על זה. באמת, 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 אנחנו פה מדברים חלש בגלל שיש פה הרצאות. כמה זמן אני חושב מדעי התנהגות? אחי, את מלמדת מדעי התנהגות. אני ראש מנהל מדעי התנהגות. ראש מנהל מדעי התנהגות, איך ההתנהגות שלי ורד? לא משהו, אבל אם תבוא ללמוד אצלנו אני מבטיחה לך שהיא תשתפר. מה מעניין אותך ללמוד פה ברופין? מנהל עסקים. לא, אמרת את זה ככה בפשן, מנהל עסקים. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. מתמטיקה, הוא קיבל 40, אני זוכר את היום הזה. אתה פה עם אמא. כן, כן. מה אמרת? חשבתי שהוא בא למקום רציני. אבל נראה לי שהוא ייהנה פה. זה הכי חשוב, ברופין נהנים, נהנים, נהנים. הנה עם כתבנו משה נוסבאום. נכון, ככל הנראה לא ניתן אלא להגדיר את המקצוע הזה כמחדל. איזה שנה נולדת? לא זוכר, היא לא זוכרת את השנה שהיא נולדה. אחלה משקף, אהבתי, וואלה יפה. בלעדיו אני כלום. הגיע לאוזניי שמועה שאת הנסיעה פה של העניינים. כן, נכון. רופין בעצם מקנה את כל המקצועות רק לבוא וללמוד. לגמרי, לבוא וללמוד, להבין שיש פה חוויית לימודים אחרת. רק תסתכלו מסביב על הקמפוס, אין עוד בשום מקום בעולם. אותי הקמפוס כבר קנה. אז יאללה, בוא ללמוד. אני, תשמעי, זה רעיון פנטסטי, לא חשבתי על זה. אני עושה... בוא נדאג לך למלגה. אנחנו נמצא מעונות בשבילך. רגע, הקלטתם את זה? הייתי... נייצר מערכת שלמה שתומכת בך עד שתגיע לסוף התואר. זה מה שאנחנו עושים פה, זה ה-We Learn במיטבו. רבותיי, We Learn. רק ברופין, חבר'ה, We Learn. היי, פאבלו אמיליו אסקובר גאביריה.